ברוכים הבאים לאיקאה. בכניסה לחנות ניצבת עמדת מודיעין. אתם מוזמנים לקחת אמצעים שיעזרו לכם לבצע את קנייתכם. קחו מדריך קנייה, עיפרון וסרט מידה. בזמן שאתם עורכים קניות, ילדיכם יכולים לבלות בקולנוע שבסמוך לעמדת המודיעין או לשחק בממלכת הילדים תחת השגחה. המסלול מתחיל באולמות התצוגה שבקומה העליונה. בסל הצהוב תוכלו להניח את המוצרים הקטנים והקלים. בכניסה לכל מחלקה תמצאו שלט כחול ועליו מפת התמצאות בחנות. עיגול אדום על גבי השלט מסמן את מיקומכם. על מנת להמשיך במסלול, עקבו אחר החיצים המסומנים על גבי הרצפה. באיקאה תוכלו להתרשם באולמות התצוגה מחדרים מעוצבים ומלאי השראה. תרגישו בבית. בשיטה של איקאה אנחנו עושים קצת, אתם עושים קצת, וביחד כולנו חוסכים כסף. לכל מוצר מצורף תג מחיר מפורט, כך שתוכלו לדעת את תכונותיו, מידותיו, יתרונותיו, מחירו, אופן הטיפול בו ומיקום איסופו בחנות. מוצר אשר מוצמדת אליו פתקית מיקום בצבע אדום יאסף על ידכם במחלקות השונות או באזור השירות העצמי שבקומה התחתונה. עליכם לרשום ברשימת הקניות שבגב מדריך החנות את שם המוצר, מחירו ומיקום איסופו. מוצר אשר מוצמד אליו תג צהוב יאסף עבורכם על ידי נציגי החנות. עליכם לרשום ברשימת הקניות שבגב מדריך החנות את שם המוצר ומחירו ולגשת לנציג השירות שנמצא בעמדת המחירה שמצויה בכל מחלקה. נציג השירות יפיק עבורכם הזמנה ממוחשבת. על מנת שנאסוף עבורכם את הפריטים שהזמנתם בדלפק, עליכם לשלם עבור ההזמנה. קופת ההזמנות ממוקמת בקצה הקומה העליונה, בסמוך למסעדת החנות ולמעלית. בסיום הבילוי בחנות, תוכלו לאסוף את הפריטים אשר הזמנתם בדלפק איסוף הזמנות, הממוקם לאחר קו הקופות ובסמוך ליציאה מהחנות. אתם מוזמנים לנוח ולהנות במסעדה שלנו, המציעה מגוון מנות טעימות במיוחד. כעת נרד אל אולמות המכירה הנמצאים בקומה התחתונה. בכניסה לאולמות המכירה קחו עגלה לאיסוף המוצרים. כאן תוכלו לאסוף מן המחלקות השונות את המוצרים שסומנו בפתקית מיקום בצבע אדום. בסוף אולמות המכירה מגיעים לאזור השירות העצמי. קחו לכם עגלה שטוחה להנחת המוצרים מיד עם כניסתכם לאזור השירות העצמי. כאן תוכלו לאסוף את המוצרים שסומנו בתג אדום. המעברים באזור השירות העצמי מסומנים בספרות על גבי שילוט אדום בקצה הטור. אתם מוזמנים לאסוף בעצמכם את המוצרים על פי הרישום שערכתם ברשימת הקניות שבגב מדריך החנות. תוכלו לעזר בשילוט הקיים על גבי דפנות מדפי אזור השירות העצמי. מכאן, הדרך לקו הקופות קרובה. מוצרים קטנים יש להניח על גבי המסוע. מוצרים גדולים יסרקו על ידי הקופאית מתוך העגלה. ביציאה מימין לקופות, בדלפק איסוף ההזמנות, תוכלו לקבל את המוצרים עבורם שילמתם בקומה העליונה. לתאום הובלת המוצרים לביתכם, קשו לדלפק ההובלות. אם ברצונכם להזמין הרכבה על הריהוט שנרכש, קשו לדלפק ההרכבות לתאום מועד ההרכבה. המוצרים שלנו ארוזים באריזות שטוחות, כך שתוכלו להובילם הביתה בקלות, בתא המטען של מכוניתכם. תודה שקניתם באיקאה. להתראות בביקור הבא.